ללכת לבית ספר חדש יכול לשנות את החיים. בעיקר אם מוצאים מעבדה סודית עם שלושה יצורים שחיים בצנצנות. קראנץ', ברקה ואובל, המפלצונים. חוקר הטבע דרווינד אסף אותם מרחבי העולם. עכשיו, אם נפענח את הספר הגדול שלו, נוכל ללמד אותם מספיק בשביל שיחזרו הביתה בשלום. אבל רק אם נצליח לחמוק מבן רייסברגר וממכונת איתור הצנצנות המטורפות שלו. המפלצונים, הם בחוץ, ואין שום דרך חזרה. בדיקה. אוקיי, קדימה. אני לא זוכר שום דבר מהלידה שלי, אבל אני במקור מתסמניה. לא הכרתי את האופן. עצי באובב, חלקלקי סף, כמו ברקה, מתרבים כמו רוב הצמחים בטבע, חוץ מזה שזה הכרחי להשרות את קליפת הגזע הבוגרת בתמיסה של מי מלח. בצי... אני לא שומע אתכם! אנחנו עובדים על צעקות לתוכנית שלה. אני ללמוד לצרוח ממש יפה! אני מעריכה את ההתלהבות שלך, דיוויד, אבל אני בספק אם הם צריכים לצעוק. אולי במקום זה נערוך מחקר מעבדה קטן. כדי שתוכנית החירום שלי תצליח, המפלצונים צריכים ללמוד להתרבות כדי שהמין שלהם ימשיך לשרוד. אמנם היו רמזים בספר הגדול על איך עצי באובב נולדים, אבל אנחנו צריכים להתגנב למעבדה. להתגנב? בואי נסוז. להתגנב גם אנחנו. אין מצב. הנה כמה דברים שעליכם לעשות. נספר לכם עוד כשנחזור מהמעבדה. לשטוף כלים, לנקות את הבית, למחזר. סיימנו עם המחזור. עכשיו אנחנו להתגנב למעבדה. קדימה, אנחנו ללכת בדרך הסודית. רק עוד טיפ-טיפה כאן, או כן? אני הולך להרוויח כל כך הרבה כסף. אפשר לעזור? הבלתם אותי! אוקיי, אוקיי. לכו תערכו בדיקות על ברקה. בפינה הרחוקה היא שם. ותהיו בשקט. אולי עוד כמה טיפות. לא קורה שום דבר. אובל לנסות שרף חלקלק של ברקה. אני להחליק ולהחליק. תנסה תנועות ארוכות כאלה. וואו. זה היה כיף. טוב, לפחות זה לא בגללי. זה הכל בגללך. לא, בוס, אני נשבע. המעבדה כבר הייתה ככה כשהגעתי, בוס. אז מה יש לנו כאן? יכול להיות שזה... צ'נג, תביא את מאתר ה-DNA של המפלצונים מחדש. זו ההזדמנות המושלמת לבדוק איך מתפקדות האפשרויות שלו. המאתר שלי חש ב-DNA של מפלצון. זה ממפלצון כלשהו. בעזרת ה-DNA שבדגימה הזו, אני אשבת לי מפלצון, אני אעשיר, מפורסם, ואחזיר את התהילה לשם המשפחה שלי. כן, או. עכשיו, כל מה שאני צריך זה לבנות מכונת שיפוט. צ'נג, תנקה את כל הבלגן שלך, יש לנו עבודה. ון רייסברגר מצא במעבדה חתיכה של קליפת העץ, והוא הולך לנסות לשבת את ברקה. DNA הוא תוכנית הייצור של כל יצור חי. הוא עלול להשתמש ב-DNA מקליפת העץ של ברקה, כדי ליצור תינוק של ברקה. מה אנחנו נעשה? חייבים לחשוב, הוא שם את קליפת העץ בכספת שבמעבדה. בחיים לא נצליח לקחת אותה. ון רייסבובי, להכין אותך, התינוק! חייבים להציל את התינוק שלי! להתגנב למעבדה? ניסיון שני, זוז! התינוק שלי!
אתה כזה חמוד וכזה מוצק, תינוק מהמם שלי. אולי זאת כספת. זופי אמרה שקליפת עץ כאן. נמאס לי כבר. אני לא מאמין שפרופסור ילץ אותי לסדר בלגן שמישהו אחר עשה. לא עוד פעם. לאן זה נעלם? לא. תפסתי אותך בשעת מעשה. הפעם זה לא הייתי אני, בוס. אז אתה מודה שאתה עשית את הבלגן של אתמול. טוב, לא, אני... מאתר דנ"א המפלצונים לא היה חש בדגימה כשהיא בתוך הכספת. זה יכול לומר רק ש... אנחנו יכולים להפנט את צ'נג כדי שיגלה לנו את הכל לכספת. כמעט הגיע שעת כיבוי אורות. כדאי שנחזור לחדר שלנו. נראה אם מצליח להתקרב לקליפת העץ מחר, בשיעור מדעים. לילה טוב, מפלצונים. לילה טוב. אנחנו להציל את ברק התינוק. אתם סיכנתם את עצמכם עוד פעם. אתם חייבים להפסיק לעשות את זה. אבל איך פרופסור ון רייסברגר יצר שיבוט מהר כל כך? רגע, תן לי לראות את הענף הזה. ענף? בבקשה, אל תעליבי אותו. אנחנו צריכים לזוז. אם זה באמת ברק התינוק, אז כדאי שתכינו את המערה שתתאים לתינוק. תעזרו ברשימת המטלות שנתתי לכם אתמול. הרשימה מאוד טעימה. קוצ'י קוצ'י קו, קוצ'י קוצ'י קו. אוקיי, תלמידים, אני המורה המחליף שלכם להיום. כפרופסור ון רייסברגר עסוק בהמצאה חשובה מאוד. וגם אני עסוק, אז תלמדו או תעשו מה שאתם בדרך כלל עושים. קוקו! אני הבאתי לו בקבוק עם תמיסת דשן. יופי, יופי. זה יעזור לך לצמוח לגובה. או, איזה שתיל קטן ורעב אתה. ים, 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 יופי, תשתה, תשתה. מפלצונים! יש לי חדשות רעות. ברק התינוק הוא בסך הכל בונזאי. צ'אנג יצר אותו. בונזאי? לא, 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 לא. הוא באובב. באובב קטן ומושלם. כן, זה מה שאתה. ברקה, בונזאי הוא עץ יפני קטן. אני אראה לך. התינוק צריך לישון. אני אוכיח לך את זה, אבל אתה צריך לבוא איתי. דיוויד כבר ישגיח על התינוק. אני לא עוזב את התינוק שלי. אל תדאג, הוא יהיה בסדר גמור. דיוויד ישגיח המון פעמים על תינוקות, והוא מצוין בזה. דיוויד! תוכל להשגיח על התינוק, אנחנו כבר חוזרים. רק תיזהר איתו. אל תדאג, ברקה. דוד דיוויד ישגיח טוב טוב על התינוק שלך. נכון, חמוד קטן? מי ישגיח עליך? אני לא כל כך אוהב את זה. תאומים. לא, לא, תראה. זה בסך הכל מקל, בתוך הציץ לפרחים. מקל? ענף? תפסיקי לקרוא לתינוקות שלי בשמות. משהו כאן מסריח, כמו מכונה שמעלה עשן. מהר יותר, אם אנחנו נצליח לשבט את המפלצון הזה, אנחנו נהיה עשירים ומפורסמים. למה לא נמכור בונזאי במקום זה? נוכל גם ככה לעשות המון כסף. ברקה, זה לא התינוק שלך, זה ענף, כמו שסופי אמרה. אתה ממש מעליב אותו. אתה מתנהג כמו מטורף, ברקה. אנחנו חייבים לצאת מכאן. ענף מת. אל תגיד את זה. זה תינוק של באובב. התינוק שלי. אוסטריקה ללוקו תמרו. טוב, אני הייתי מסבירה את זה קצת אחרת. היי, אין לו שום שרף באובב חלקלק. לא להריח כמו תינוק? כי זה בונסאי. הוא מזויף, כמו כל האחרים כאן. אתה צודק. וואו, אני באמת אהבתי להיות אבא. אם נחזיר את קליפת העץ הזו, אז אולי אתה עוד תהיה. אבל נצטרך פעולת הסחה. אנחנו פעולת הסחה מצוינת. נכין את השיבוט שלנו בכל מקרה. אף אחד לא יעצור את הוון רייסברגר הזה. אוי, לא! אוקיי,
קשרנו אותו בתמיסת מי מלח, כמו שכתוב בספר הגדול. אז עם קצת מזל, שמש ומים, הוא אולי יצליח לצמוח. לצמוח, תינוק שלי. לצמוח, לצמוח, לצמוח. לצמוח! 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 היי, אתם מוכנים לא לצעוק? הרגע הצלחתי להרדים את ברקה התינוק. וואו, מי חשב שיהיה כל כך קשה להשגיח על עץ?